התוכנית האחרונה שעשינו, שנקראת תוכנית ימית לישראל, בוחנת את הנושא הזה לעומק, ואומרת בנושא הזה שלושה דברים עיקריים, ביחס לאותו נושא של איים מלאכותיים בים. אחד, יש מקום לאיים מלאכותיים בים, אם הם צפים או אם נמצאים על מצע שנמצא על קרקעית הים בצורה כזאת או אחרת, יש מקום לאיים כאלה ללא ספק לצורך תשתיות של תחנות כוח, של חומרים מסוכנים שלא יכולים למצוא את מקומם בתוך ביבשה בגלל רדיוסי הסיכון הגדולים שלהם, אולי גם מכוני התפלה, כמובן כל מה שכרוך וכל מה שקשור בטיפול בהספקת הגז במדינת ישראל. כל אלה נכון שיחפשו את מקומם כתשתית שנמצאת בים. לגבי אותם אלה אנחנו קבענו שאנחנו רוצים, אנחנו ממליצים להציב אותם לפחות במרחק של 7 קילומטר מהחוף, מעבר ל-7 קילומטר מהחוף, כשקבענו את 7 הקילומטרים האלה כמה שנקרא קו האופק, שבעצם אתה רואה כשרגליך נמצאות תובלות בקו המים ואתה מסתכל מערבה, אתה מקבל קו מסוים, והקו הזה הוא בערך 7 קילומטר. ואמרנו שאם נשים את המתקנים מעבר ל-7 קילומטר, המופע שלהם מבחינת הפתיחות של הים, מבחינת הנוף של הים שהוא כך חשוב כריאה, מה שאנחנו קוראים ריאה כחולה של ישראל, לא ייפגע. אז זה קודם כל דבר אחד שאנחנו חושבים שצריך לעשות, ושהוא דבר זמין ואפשרי, והאמת היא שמתקני הגז החדשים שהולכים להיבנות, הולכים להיבנות באזורים האלה כבר עכשיו. הסוג השני הוא מתקנים גדולים, מתקני תשתית גדולים, כמו שדה תעופה או נמל ימי, וכל מיני קומבינציות נוספות של אולי בסיסים של חיל הים, ואולי מתקני יחסון כאלה ואחרים וכולי, אבל בעיקר מדובר על תשתיות מאוד מאוד גדולות, שתופסות שטח רחב מאוד בים, אבל בניגוד למתקנים שנמצאים במרחק של 7 קילומטר ויותר, המתקנים האלה צריכים חיבור ליבשה. חיבור כזה ליבשה הוא כבר אירוע מאוד משמעותי, וגם העובדה ש המתקן כזה נמצא וחוסם בצורה כזאת או אחרת את קו האופק, צריך למצוא את המקומות המתאימים בשבילו, אבל אין ספק ששדה תעופה נוסף לנתב"ג, יש סיכוי גדול שהמקום היחיד שימצא עבורו זה יהיה במרחב הימי. יש אומנם היום חלופות נוספות, אבל זה המצב. ואז זאת בהחלט אופציה שלפי דעתנו צריך להשקיע היום משאבים של תכנון, לפתח את הרעיון הזה במטרה במהלך 20-30 השנים הבאות באמת להקים מתקנים מהסוג הזה. היום בונים שני נמלים גדולים, הנמלים האלה בעוד 10-20 שנה ימצאו את עצמם שוב, ואנחנו נצטרך להיות במצב של התחלת בנייה של נמל נוסף, והנמל הזה יכול בהחלט להיות שהוא, שנכון לעשות אותו קשר כזה או אחר עם אי מלאכותי. הנושא השלישי זה הנושא שכולם מכוונים אליו את הזרקורים, והיו מאוד רוצים לשמוע את החזון הגדול של פיתוח אורבני בים. לגבי העניין הזה אנחנו אומרים היום, יש לנו זמן, אנחנו צריכים לפתח את החשיבה, זה בהחלט נושא למחקר, כדי לבחון את הטכנולוגיות האפשריות, כדי לבחון את האפשרויות, את הבעיות החברתיות, הכלכליות, הסביבתיות שכוחות בפיתוח אורבני בים, שרבים מדברים עליו. אבל אנחנו חושבים שזה לא נמצא בסדרי העדיפויות של מדינת ישראל ב-20-30 השנים הבאות. והסיבה היא כיוון שלייצר נדלן בים, זה עולה הרבה מאוד, מאות מיליונים ומיליארדים של כסף בשביל ליצור את הקרקע, ויש לנו מקומות רבים במדינת ישראל, בעיקר בנגב ובגליל, שבהם ליצור נדלן בעל ערך שמחובר ומקושר היטב לשאר המדינה ויוצר גם
הרבה מאוד יתרונות נוספים, זה עדיף מאשר לעשות את זה בים ולהשקיע שם את המיליארדים האלה כדי לקבל משהו שהוא כביכול יכול להיות חלק מגוש דן או משהו כזה, שזה גם כביכול. גם להיות בים באיזשהו מרחק, זה גם במידה מסוימת פריפריה, לפחות ב-20 השנה הראשונות. כן? להיות שם חלוצים ולהתחיל איזשהו תהליך, ואני לא רואה את כל העם נוהר לשם ומוכן לשלם את המיליונים שהוא מוכן לשלם בארלוזורוב פינת דיזנגוף. אז זה בגדול העמדה שלי היום מול הנושא הזה, על בסיס אותה תוכנית שנעשתה בשנים האחרונות, תוכנית ימית לישראל, שהטכניון יזם, וכל מה שאני אומר כתוב למעשה בתוכנית הזאת.